תקע, רוצה לשחק במשחק הטעויות? אתה טועה ומטעה, המשחק כבר התחיל. תקע, זו הייתה פשוט טעות להתחיל לשחק במשחק הטעויות. אוי לא! מתחיל לטפטף בפומפות! שקע! תפוס מחסה! עמודו! אמא! מי זה? טיפוס על עמודי חשמל הוא סכנת מוות. אל תתקרבו לעמודי החשמל ואל תשחקו לידם. אתה מהחלום של שקע? אני מחברת החשמל, באתי להזהיר אותו. בוא לכבוד. קבל את האור כשאתה יצא. דקע. שקע. תנחש מה בוער. זה ביקום? מתחמם. באזור המתגן? מתחמם, מתחמם. זה משהו שאני ואתה מכירים? מתחמם, מתחמם. בשם כל החס וחלילות. מה בוער לך כל כך, שקע? אתה! חם, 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 חם! מה זה? אתה שחור לבן? העיר חוברה לירדיו! רות, קיבלתי? נחש, תקע! נחש, תקע! איפה נחש? אני חושש! אז תחשוש חיובי! הילד רוצה את הירח. זה הכל? מהר! הוא נתפס על העמוד! רוץ, תביא לי את החליפה! 10, 8, 5, 4, 3, 2, 1, 0, זו אחת התחשבלות לתת!